מה קורה חברים שלי? ערב טוב, ועכשיו אנחנו נלמד להכין את הדבר שהכי ילדים סיפרו לי היום באגודה למלחמה בסרטן. אז בעצם שוקו, מה שסיפרו לי שיש בזה ממש קלוריות, ממש 500 גרם. אז תודה שרית, אני אוהבת אותך. אז הנה אני עושה את הסרטון הזה בשבילך. שוקו, כפית, כוס וחלב. אז מה שצריך לעשות זה ככה, אם אתם גם ילדים ששותים שוקו בבית זה לא בריא, אבל מבחינתי בסדר. אז אני הולכת לשים כמה אני בדיוק עכשיו באה להכין, שנייה, החלפתי, מה? לא, אני שמתי לה את המזרון, לא שיחקתי. בסדר, חני. סיימתי עם השוקו. תודה, שרית אהובה. תיזהרי המחבת חם. אני לא אעשה שם מחבת, אני אעשה שם. אוקיי, שרית אהובה, אני ממשיכה. ועכשיו אני מוסיפה את החלב, כמו סיפרת לנו היום בהרצאה שזה לא בריא, אבל מבחינת ילדים זה בריא, וזה בריא מאוד. נכון שרית מהאגודה, נכון? לא הבנתי. לא, שאלתי. כן, קניתי, יש גם קוזולים. ריבי התקדמת. למה בורי? למה אמא? למה בורי? ביום ראשון, ביום שני אני אלך לחניה. וואי, כאילו היא אוכלת, אבל היא לא נהנית ממנו, היא מכירה אותו. אולי היא נגלמת בבריאה, כי כל הזמן היא אכלה. אם היה חושב, אבל בואי, גם לפני הפטריה, אבל היא קולטת. שרית אהובה, סיימתי עם החלב. לפני הפטריה היא לא קלטה מה שאני יודעת. אבל עוד פעם, היא קולטת עכשיו וגם מקיאה. למה היא מקיאה? אולי הטעם של הזה, אני מקווה שאהבתם את הסרטון, להתראות.